אם נשאל אדם ממוצע, עד כמה אתה באמת מסופק מחייך? כמה אתה מרגיש באמת מאושר מחיי היומיום שלך? רוב בני האדם יגידו את האמת, שמכיוון שאין לו זיווג, או למשל חסר לו שלום בית, והפרנסה לא בדיוק כמו שהוא רוצה, ובריאות הגוף והנפש גם לא איי-איי-איי, זה גורם לו להיות לא הכי שמח בעולם. אבל האמת היא שאנחנו צריכים לדעת ולנסות להבין את הנקודה הזאת היטב. האם הסיטואציות השונות שאנחנו עוברים בחיים שלנו הן אלו שגורמות ומשפיעות באופן ישיר על מצב הרוח שלנו, או שמא עלינו להיות שמחים בכל מקרה, בכל מה שעובר עלינו, והסיטואציות רק יוסיפו או יגרעו מרמת השמחה שלנו. האמת היא ששתי התשובות נכונות. מצד אחד אי אפשר להכחיש את החוש ולהגיד שאם אדם מקבל פתאום איזה שפע, איזה הצלחה שיורדת לו, מאירה לו פנים, אז ברור שהוא יהיה שמח. וכן להפך, ברור שהוא יגרום לו לדכדוך. אבל אני אדבר עכשיו ברמת העיקרון. ברמת העיקרון, אדם צריך להגיע למקום שהוא יהיה שמח בחלקו. הרי חז"ל ציוו עלינו שמי שנכנס אדר מרבים בשמחה. זאת אומרת שזה בכוח שלנו, יש לנו את הפוטנציאל הזה להפוך להיות שמחים. הרי אם זה לא היה בידיים שלנו, הבורא לא היה מצווה אותנו לשמוח. צריך להרבות בשמחה, זאת אומרת, זה משהו שאנחנו כן יכולים לעשות. איך מרבים בשמחה? בזה יש שני סוגים. יש עבודה שהיא עזרה ראשונה, ויש עבודה שהיא יותר ארוכה, אבל יותר עמוקה, והיא פועלת פעולה למשך הרבה מאוד שנים. העזרה הראשונה זה שאדם נמצא בדכדוך, הוא צריך לשמוע איזה בדיחה כלשהי, איזה פרצופים לעשות מילי דשטוטה, כמו שאומר רבי נחמן, לשמוע מוזיקה, לרקוד, לשמוח, דברים שיגרמו לו שמחה חיצונית, שלאט לאט היא גם תחלחל לפנימיות שלו. אבל בתור, זה טוב בתור עזרה ראשונה, אבל בתור עבודה שבאמת האדם יגיע למקום של סיפוק, של ריגוש, של שמחה ממה שיש לו בחיים, זה אך ורק על ידי האמונה בהשם. שהוא מאמין באמונה שלמה, שהוא רק שליח בעולם הזה, שליח, יוצא בגימטריה 348 בדיוק כמניין שמח. אני יכול לשמוח אם אני יודע שאני כאן נמצא בשליחות, ויש לי ייעוד שעבורו נבראתי, ואני אמור לסלול במסלול של בורא העולם קבע עבורי. ורק אז אני יכול להיות שמח בחלקי, כי חלקי כולל את המקום שגדלתי בו, את ההורים שבאתי מהם, את החברה שגדלתי בה, את התוואים שיש בי, נקודות כאלה ונקודות אחרות, יותר בהירות, יותר שחורות מהחיים שלי, כל זה נקרא חלקי, ועליי לשמוח בו, כי בלי הקשיים, ובלי המניעות, ובלי האיסורים, ובלי המעברים שעברתי בחיים שלי, אני לא אוכל להגיע לשום מקום. המקום שלי, השמחה שלי, השלמות שלי, השמחת הנפש הגדולה והסיפוק שיש לי בחיים, תלויים אך ורק בזה שאני אהיה באמת במקום של קבלה עצמית, של שלווה, של אמונה, שמה שקורה איתי זה הכי טוב בשבילי.